טוב, אחרי הדברים הנרגשים האלה ששמענו עכשיו מפי יועצת ההלכה, אני חוזר הרבה שנים אחורה. התבקשתי על ידי הרבנית שתחיה, לספר משהו על התקופה שבה למדנו יחד בישיבת קרם ביבנה, לפני קרוב ל-60 שנה. אני הייתי תלמיד שנה א', אפילו שנה א' מינוס. הייתי צעיר מהגיל של שנה א', ורבנקין היה תלמיד חוץ, מה שנקרא בשפת הבעגה של תלמידי הישיבות חוצניק, שהגיע לתקופה מסוימת, לשנה, אולי היה שנתיים, אני לא זוכר. אני עצמי הייתי רק שנה אחת בקרם ביבנה. החוויה של ההיכרות עם הרב הנקין מאז היא מאוד משמעותית. נהוג בקהילות מסוימות, בעיקר אצל ספרדים, שבסוף הלימוד מצטטים את מה שאמר חנניה בן עקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, ואז אומרים קדיש דרבנן. פעם בבית הכנסת יהודי שאל אותי, תגיד, מה זה חנניה בן עקשיא? כל הזמן מזכירים את חנניה בן עקשיא. אמרתי לו, אני אגיד לך, חנניה בן עקשיא זה שתי תכונות שצריך בשביל לגדול בתורה. תכונה אחת היא בידי שמיים, זה החנינה להיות מכונן בכישרון, ביכולת. והתכונה השנייה זה העקשנות. יש כאלה שהם לא מכוננים, הם לא בעלי IQ גבוה, הם לא כאלה שתופסים מהר, אבל הם עקשנים. וכיוון שהם עקשנים, הם דבקים במשימה, מתאמצים, משקיעים, וכך הם גדלים בתורה. יש כאלה שהם מכוננים והכל הולך להם בקלות, והם תופסים מהר, ומספיקים הרבה. הרב הנקין היה גם חנניה וגם עקשיא. זה שהוא היה אדם מכונן, זה כולכם יודעים, כולנו יודעים. אני זוכר שכשהוא הגיע לישיבה, אז אמרו, מגיע הנכד של הרב הנקין, שהוא גדול הדור באמריקה. טוב, לא תמיד הנכד שלו, הוא גם בעצמו גדול הדור. אבל עד מהרה הבנו שהרב הנקין הוא בעל כישרון מזהיר. אבל הדבר שיותר הרשים אותי, זאת הייתה הרב הנקין העקשן. הוא ישב בפינה שלו, כמו עמוד מעמודי בית המדרש. היה לו מקום קבוע שהוא לא זז ממנו. אני באמת לא זוכר רגע שאני הייתי בבית המדרש והוא לא ישב שם ולמד. למד לבדו, בדרך כלל לא למד עם חברותה. למד לבדו, באיזו עקשנות, באיזו דבקות, בדף גמרא, שהיה משהו יוצא דופן בישיבה. זה היה מין פינה של הרב הנקין. אני זכיתי במשך השנים לעסוק בחינוך, לעסוק בהקמת ישיבת הסדר, ועשרות שנים ללמד, ברוך השם. אני חושב שהעניין של העקשנות, של אותה יכולת להתמסר ללימוד, היא בעצם הדבר החשוב ביותר בחינוך בישיבה. כי לא כל אחד מכונן, לא כל אחד יש לו כישרונות מלידה, אבל כל אחד שמשקיע ומתעקש מגיע להישגים שלא ישוערו. היו לנו כמה וכמה וכמה דוגמאות במשך השנים של תלמידים שכשקיבלנו אותם חשבנו, נו, מה הוא כבר יכול לאן הוא כבר יכול להגיע? איזה מין שאלות כאלה בוסריות, ואתה לא רואה שהבן אדם יכול לצאת ממנו משהו ברמה הלימודית. ואחרי זמן
אחרי שנה, לפעמים דווקא אחרי השירות הצבאי, אתה רואה איך שהבחור צמח והתפתח, והוא נעשה לא רק בן תורה, הוא נעשה למדן, הוא נעשה אדם שיודע ללמוד. לא מפני שהוא גאון, אלא מפני שהוא מתמיד ועקשן ורוצה. נזכר בדמות של הרב הנקין מאותם הימים, נדמה לי שזה היה אחרי ישיבה תיכונית, ולפני שהוא זכה ללמוד עם סבו, לקנות ממנו את עיקר תורתו, שזה היה בשנים של אחרי קרם ביבלי, כך נדמה לי. כלומר, שבעצם מה שראינו אז בעינינו, זה היה הרצון של תלמיד שאין לו הרבה ידע, אין לו הרבה ניסיון, והוא מתנפל, הוא כובש את היד, הוא יושב יומם ולילה ולומד, וגדל. ואחר כך, שנוסף לזה, מה שהוא קיבל מסבו, אז באמת הפך אותו לתלמיד חכם, בעל שיעור קומה, לפוסק, למי שיכול להיות מורה הוראה בישראל. לי נדמה שבאותם הימים היינו קוראים לו הרצל. אמנם הרבנית שאמרתי לה את זה, אמרה שהיא לא יודעת על כך, היא יודעת ששמו יהודה. אבל נדמה לי שכשאנחנו למדנו יחד ביבנה, אולי זה היה קצת בדרך של כינוי, מפני שהשם הרצל הוא לא היה שם מקובל בזמננו, וקראנו לו הרצל. הדבר הזה שהוא נשא את שמו של הרצל, הוא גם כן חלק מהאופי המיוחד של הרב הנקין זצ"ל, שראה את השליחות שלו להגיע לארץ ישראל ולהיות פוסק פה, במקום שצריך אותו, במקום שהוא לא מקום תורה, זה הוא לא בא לבני ברק, הוא בא לבית שען, הוא בא אחר כך חטא למקומות אחרים שבהם חסר כוח של תורה, חסר כוח של ציוני, אמיתי, דתי, ירא שמיים, איש הלכה, איש תורה. עניין אותו כלל ישראל, עניין אותו להגיע לשכבות האלה של, באמת לא של האליטות, אלא של השכבות האלה שזקוקות לאנשים כמוהו, שיכול לתת להם דוגמה אישית, שיכול להראות להם את הדרך, איך אפשר להיות תמיד חכם בארץ ישראל, בהתיישבות, במקום שבו החיים של עם ישראל מתפתחים מחדש, לא דווקא בהמשך לגלות, כמו שרגילים במחוזות מסוימים להגיד, להשתבח בזה שאנחנו ממש ממשיכים כמו בוולוז'ין, כמו בישיבות שהיו בחוץ לארץ. לא, הרב הנקין חשב שאנחנו צריכים להתחדש בארץ ישראל, אבל להתחדש ברוח התורה המסורה, ברוח של חוכמת הדורות, של גדלות הדורות, והיה לו ממי לנוק את זה. הוא באמת ממשיך השלשלת, ומבחינה זאת, קשה בהזמנות הזאת להזכיר את הנצר הזה של אותה השלשלת שחבל על דאבדין ולא משתכחין, של איתם, זכרונו לברכה. אבל זאת שלשלת, שלשלת של תורה, שלשלת של גדלות, שלשלת של אהבת ארץ ישראל. אנחנו בטוחים שהשלשלת הזאת תמשיך להקרין, תמשיך לחזק את כל עולם התורה של ארץ ישראל, של גברים ושל נשים, של כל מה שהרב הנקין חלם עליו והגשים אותו. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, ויהיה מליץ יושר על משפחתו, על הרבנית הדגולה ועל כל המשפחה. אמן.